אז שלום לכולם. אני אבא של יולי והללי, וזאתי הללי, וזאתי יולי. יולי, את רוצה להגיד משהו לאורחים שלנו? עכשיו אנחנו עושים לכם שיר, אני ואחות שלי ביחד, ואבא מצלם אותי שנעשה את השיר. אוקיי. אנחנו כבר מתחילים איתכם, קבלו את יולי. יפה, בדיוק, וכל בכתוב זה מדויק. מדויק. זה דופק טק, חמש דופק טק. למעלה, שבת, דקדור, יפה. כל בכתוב זה מדויק. שימו לב איזה יפה היא מוזיזה את הגוף שלה בצורה מדויקת. אתם פשוט יכולים לחזור אחרי הסרטון הזה. לא, אין אזעקה הללי. הללי חושבת שיש לנו כרגע אזעקה, אבל זה לא נכון. ומי שרוצה יכול להעתיק מיולי את הריקוד ופשוט ללמוד אותו. טוב, מי שרוצה הוא יכול ללמוד איך רוקדים את הריקוד הזה, מי שרוצה הוא יכול לעקוב אחרינו ביוטיוב.